שלום, קוראים לי אבריל גורדון, אני נמצאת בהר אנד ביוטי קליניק. חברה טובה המליצה לבוא לבדיקה אחרי שאני התלוננתי על נשירת שיער חזקה מאוד, ואני באתי לטיפול. עשו לי בדיקה מיקרוסקופית וגילו לי את הבעיה. אני עכשיו כמעט בסוף הטיפולים, ואני רוצה להגיד לכם שזה ממש ממש עובד. אני מאוד מאוד מרוצה מהתוצאה. אני אבוא אחר כך כל חודש לטיפול תחזוקתי, ואני מאוד מרוצה מזה. זה עובד. תבוא לנסות. תודה. תודה.